טוב, אז נמצא איתי כאן צח בן ארי, מנהל מוצר באגף השיווק של סלקום. צח, מה שלומך? מצוין, תודה רבה. מה קורה כאן בניידת המאוד מיוחדת הזאת? זה ביתן האנגדג'טים במכשירים שלנו, בווליום בדרכים, ותלווה אותנו כל הפעילות. כאן יש לנו בעצם מכשירי התנסות ותצוגה. חלקם אין סיכוי בכלל לראות אותם בחנויות. נכון. ממש במוצר הראשון אנחנו נראה מוצר שעדיין לא הושק בעולם, בטח ובטח שלא בארץ, וכן, אין סיכוי לראות אותם בחנויות. אנחנו נמצאים ליד המכשיר הבא שהוא סמסונג F480, נקרא גם ה-TouchWiz, טכנולוגיה חדשה שסמסונג יוצאת איתה כרגע בעולם. פיצ'ר המיוחד של המכשיר הזה זה המגע, הטאצ'סקרין של המכשיר הזה מאוד ידידותי, מאוד קל לשימוש, וכמובן הווידג'טים שמופיעים לנו כאן במסך הבית של המכשיר, וזה סמסונג F480, מכשיר מצוין. צח משגע אותי, הוא לא עוזב אותי, יש כאן איזה מכשיר שהוא ממש רוצה להראות לי, זה המכשיר האהוב עליו. בחרתי להראות לכם את הסוני אריסון, מכשיר נוסף שטרם הושק בעולם. זה הסוני אריקסון X1, האקספיריה, מכשיר Windows Mobile של סוני אריקסון, משרד נייד, אנחנו קוראים לזה בסלקום, ושילוב של סוני אריקסון שנחשב עד היום מותג של מוזיקה, מותג של צעירים, בשילוב עם משרד, אין יותר חוויה מזה. טוב צח, אני שמעתי כל כך הרבה דברים על המודו הזה, למה כל כך מתלהבים ממנו? תסביר לי מה קורה כאן. ניחדנו כאן קיר מיוחד לחברת מודו, מדובר בשני רכיבים, הראשון מוח סלולרי, שהוא בעצם הלב הפועם של המכשיר הסלולרי, אפשר לחייג ממנו, אפשר לשלוח ממנו אס-אמסים, ולפי מצב הרוח או לפי הפונקציונליות שבא לי להשתמש במכשיר, אני בוחר לעצמי איזשהו ג'קט, סתם דוגמה, אני אקח את הג'קט הזה, שנקרא בום בוקס, אני לוקח את המוח הסלולרי, מחבר פנימה לתוך הג'קט, וממוח סלולרי קטן ונחמד יוצא לי כאן מפלצת חייתית מוזיקלית, שיכולה לפוצץ את כל השכונה במוזיקה שבא לי לשמוע. כמו הבום בוקס, יש לנו כאן קונסולות משחקים, נכנס את המוח הסלולרי והוא מתעורר לחיים ואני יכול לשחק. בבוקר ללכת לעבודה עם איזשהו מכשיר משרדי, בערב לצאת למסעדה עם משהו קטן שנכנס בכיס, זה בעצם הייחודיות של המודו. נשמע לי מגניב, קלטתי כאן משהו מגניב ביותר, משקפיים, ממש משקפיים שמרכיבים על הראש, שמחוברות לסלולרי. צח, מה קורה כאן? זה בעצם חוויית מולטימדיה, באמצעות מכשיר סלולרי, מחובר באמצעות כבל למשקפי מולטימדיה של חברת ארגו. תחשבו לעצמכם, עולה לטיסה, בא לך להירגע, שם את המשקפיים האלה, מחבר את המכשיר הסלולרי שלך ונרגע למשך 10 שעות. טוב צח, אז בהחלט חוויתי כאן חוויה מאוד נעימה ונורא חדשני. יש כאן מלא מלא מוצרים שאנחנו ממש עוד לא מכירים והולכים לצאת עוד מעט בסלקום. השנה הזאת תהיה ברוכה במכשירים מאוד חדשניים, לא מה שהכרנו בשנים האחרונות. כל הדברים האלה ממש ממש בתקופה הקרובה, גם בסלקום וגם בכלל. המגמה העולמית ללכת קדימה וחזק.